רבועים מאוד אחרים. אבל האם יש איזה שלב ביניים? אתם לדעתי מתעסקים לא מעט במרכזים, נקרא לזה מסחרים קהילתיים, או דברים שהם יותר לוקליים. והדבר הזה יכול להיות אולי איזה שלב מגשר? יש כלל אצבע מאוד ברור, ואני מתחבר למה שירון אמר. בסוף אנחנו צריכים להשיא ערך לציבור, לבעלי השליטה, לבעלי המניות. כן, אם לא יהיה פה מה שנקרא, כלל אצבע הוא 2,000 יחידות דיור, מה שנקרא למרכז מסחרי שכונתי של 3,000-4,000 מטרים עיליים. אם זה לא מתקיים, אז חבל על הזמן של כולנו. עכשיו יש לך פה גם את קניון 8, גם את הקניון השני, ומסה שהיא לא קריטית. בקושי, כמו שנחשון אמר, בקושי 24-25 אלף איש. אבל כן, מבחינה כלכלית זה לא עושה שכל. מנגד, אני זוכר שנפגשתי עם ירדן עוד פה, שהוא הלך. אהלן ירדן. נפגשתי עם ירדן בהיותי במלרב לפני כמה שנים. אמרתי לו, בוא נקים בפולטק, בוא נקים פה בביוטק, בוא נשכפל את מה שעשינו בזמנו בהדסה עין כרם. רק בבקשה ממך, בוא תיתן לי מה שנקרא גדר ביטחון, של לא יודע, 25-30% מהסוחרים, לצערו, וירדן אדם כן וישר, הוא לא יכול להבטיח את זה. רוצה לומר שעלויות הבנייה, אותן עלויות בנייה, רק המסה הקריטית איננה. כעת, גם אם אני הולך רגע למה שעשינו כעת באופקים, רכשנו קרקע לפני שנה, אבל, ואנחנו מקימים שם מרלוג, לצד 7,000 יחידות דיור שנמצאים בבנייה. כלומר, יש הרבה עסקים זהירים שיצטרכו את המרלוגים האלה. על כן, עוד פעם, מה שכולם אומרים פה, חייבת להיות, לא יודע, יש צורה לעורר את המקום מבחינת המסה הקריטית, מבחינת הביקושים, כי בסוף ציונות זה דבר יפה, אבל אנחנו עבדים של השורה התחתונה. ירון, והשורה התחתונה